רוצה לגלות את האסתר, באמת, תתחיל להאמין בבני אדם גם כן. אתם יודעים שבני אדם הם הצלם האלוקים של הקדוש ברוך הוא. אם אתה מאמין בהם, אתה מאמין באלוקים. אתם יודעים למה? כי הוא ברא אותם. הוא רצה שהם יהיו. אותם הפסימים שכל הזמן מדברים רק נגד בני אדם, הם בעצם נלחמים במה שברא הקדוש ברוך הוא. בשביל מה הוא ברא אותם? כדי שאתה תדבר נגדם. יש אנשים טובים, יש אנשים שיהיו טובים, אבל בינתיים כולם בריאותיו של הקדוש ברוך הוא, ולכולם יש כאן תפקיד. אל תמחוק, אין לך זכות, אתה לא ממונה על זה. אנחנו רוצים להאמין בבני אדם. הרבה מאוד מהקשיים שלנו, והרבה מאוד מהחוויות השליליות שלנו, והרבה מאוד מהדברים הכואבים שקורים לנו, זה בגלל שלא האמנו שיש אנשים שהם חכמים מאיתנו. היו אנשים שיכלו לעזור לנו ולא האמנו שהם יכולים לעזור לנו. היו אנשים שיכולו לתת לנו עצה טובה ולפתור לנו את הבעיה, ולא האמנו שאנחנו יכולים לקבל להם מילה טובה. עברנו 10 ו-20 ו-30 שנה, והאוצר הגדול והישועה היה ליד הפתח של הבית שלנו, ולא הלכנו לאסוף אותו בגלל גאווה וישות וחוסר אמונה. מי הוא שיגיד לי משהו? מי הם שיודעים משהו? לא האמנו שהדבר הזה יכול לקרות. הרמב״ם, לא האמינו שהוא כזה גדול. מסתובבים בינינו בני אדם, צדיקים, קדושים, טהורים, מיוחדים, מלאים בכל מידה נכונה. ובני האדם לא רואים את זה. מנסים להתעלם, מנסים להכניס אותם בתוך מסגרות חשיבה של פוליטיקה, ולא נותנים אמון שיכול להיות בן אדם שהוא יותר טוב מהם, מהחושבים. יש בני אדם חיוביים, ויש בני אדם עם ייחודיות, עם יופי פנימי, עם עומק, עם עצה טובה, עם לב רחב. אנחנו רק צריכים להאמין שהם קיימים, והנה הם יתגלו אלינו.